אחד מהדברים המרשימים, זאת אומרת, כל פעם שאני קורא על הדינוזאורים, אז אומרים שהדבר שהקנה להם ללא ספק את הייחוד שלהם ואת היכולת שלהם להשתלט על פני כדור הארץ, זה היה כושר התנועה שלהם. כל צורות התנועה כמעט הופיעו בדינוזאורים, וזה מוביל אותי לשאלה הכמעט מתבקשת, האם דינוזאורים מעופפים, כמו שאנחנו רואים תמיד בסרטים או בתיאורים. אוקיי, okay, אז uh, היו זוחלים מאוד גדולים שסחו? עדיין יש צבים, אבל... Uh, uh, והיו מעופפים, בדרך כלל אנחנו לא קוראים להם דינוזאורים, אוקיי? Okay? הסוחים, uh, אז היו את האיכטיוזאורים, דמויי הדולפין, כולל uh, חיות בגודל של uh, חלק מגדולי הלווייתנים של היום, uh, פליאוזאורים ופלזיוזאורים, שתי קבוצות של uh, שוב זוחלים מוקדמים uh, uh, okay, שסחרו. התיאור <laughs> היפה שלהם זה כאילו שזה נחש שהשחילו לתוך שריון של צב. זה mm -hmm. ה... כן, זה הפלזיוזאורים, תחשוב על המפלצת מלוך נס, אם כן, ראית אותה לאחרונה, כן, אז כך בדרך דומה. כלל מציירים אותה כן. כפלזיוזאור. הפליאוזאורים היו לפעמים גדולים יותר, עם צווארים הרבה יותר קצרים, יותר מוצקים, חתרו באמצעות ארבע מוס, גפיים, שזה מוסלט. נדיר, כן. במעשה היום אני, אני לא מכיר בעל חוליות, כן, או לפחות בעל גפיים, שעושה את זה. מעט... זכייה מתבצעת על ידי ארבע גפיים. המעופפים הייתה קבוצה, אבולוציונית קבוצה האחות של הדינוזאורים, שנקראת פטרוזאורים. הם היו קרובים של הדינוזאורים, והם היו החולייתנים הראשונים שעפו על פני כדור הארץ. כן, גם הם <אף> ארכזאורים שייכים גם לא הם, הם ארכוזאורים, ויותר מזה, הם ארכוזאורים מהקבוצה הקרובה ביותר לדינוזאורים, לא דינוזאורים, לא דינוזאורים. <אף> לא דינוזאורים בעצמם. <אף> הם היו, שוב, החלו את המעופפים הגדולים ביותר ש... שעפו על פני כדור הארץ אי פעם. הם כנראה היו בעצמם אנדותרמים. הם עטו כסות גוף, ואנחנו מכירים היום כמה מאובנים שנשמרת כסות הגוף הזו, שעד לאחרונה פירשו את זה כמשהו דמוי פרווה, היום נוטים לפרש את זה כמשהו דמוי נוצות, נוצות פלומה. כן, לא הנוצות מתאר שנותנות לציפור את הצורה והתכונות וה... כן. האירודינמיות שלה. היו יכולים להיות מאוד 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 גדולים. כמה, כמה גדול זה מדברים גדול. מדברים על שפה. מוטת כנפיים אה, מקסימלית אה, של למעלה משלושה עשר מטר, שערוכות של שבעה עשר מטר. אה, הכנף אה, היא הייתה מאוד ייחודית. למעשה שלוש פעמים פיתחו בעלי חוליות אה, תעופה. כל פעם בפטנט קצת אחר. Uh, בעופות, אנחנו מדברים על עצמות uh, כנף, כן? עצמא, בכל המינים הכנפיים מתפתחים מהגפיים הקדמיות, בכל הקבוצות האלה. Uh, אז אצל הציפורים, האגף הקדמית הופכת להיות כנף שהיא יחסית קצרה לפחות האלמנטים של העצם. מה שתופסת, uh, נותן לה את, ה, את מלוא העמותה שלה, זה הנוצות <ע> uh, <ע> uh, הגדולות. והציפורניים אצל הופעות עוברות איחויים שונים, ולא הציפורניים, לא סליחה, אצבעות, והן קרובות יחסית אל הגוף וקצרות, אז רוב הכנף שאנחנו רואים זה בעצם נוצות. והטלפים שהם יונקים, שזו הקבוצה האחרונה שמפתחת כושר תעופה לפני כ-50 ומשהו, 60 מיליון שנה, חל תהליך אחר. אצבעות של הגף הקדמית מאוד מתארחות, ובעיקר מתארחות האצבעות. מתארחות ארבע אצבעות, עוד אחת נשארת כדי לאחוז. כל הפרקים של האצבעות מתארחים, והכנף היא קרום אורי, בלי פרווה עליו, שמחבר בין האצבעות המאוד מאוד ארוכות, והרבה פעמים מחובר אל הרגליים האחוריות. הטרוזאורים, שהיו המעופפים הראשונים, לא עשו לא את זה ולא את זה, אבל הפטנט היה יותר דומה למה שעושים הטלפים, רק שהם העריכו את הגף הקדמית והעריכו אצבע אחת. אצבע אחת, עם אותם שלושה פרקים שיש לנו באצבעות, יכולה להיות באורך של למעלה מחמישה מטר, כן? כל כנף. כנף אדירה שנישאת על, על אלמנט שלד בסך הכל מאוד עדין. ושוב מחוברת uh, כנראה לרגליים האחוריות. Uh, עם ראשים גדולים, מקורים גדולים, לחלק היו שיניים, לחלק לא היו. Uh, חיו שוב במשך עשרות מיליוני שנים, היו מאוד מאוד מוצלחים. חיו במקביל לעופות במשך uh, חלק מאוד ארוך של האבולוציה שלהם, מלפני בערך 150 מיליון שנה כשמתפתחים העופות כן. הראשונים, ועד שהפטרוזאורים נכחדים יחד עם הדינוזאורים כן, לפני 26 מיליון שני. שנה. כן. כן. עד כמה מרשים העניין הזה של הגודל של מעופפים. בואו נזכור שמעופות בני עמנו שמעופפים. ברבור, סקנאי, 15 קילוגרמים, משהו כזה שמעופף. ופה אנחנו מדברים על בעלי חיים שהגודל שלהם, כשהם עומדים עם כנפיים מקופלות, זה משהו בגובה של ג'ירפה, שישה, שבעה מטרים, ודבר כזה עף. אז uh, יש לנו את הסמל של הגמל המעופף, ג'ירפה מעופפת. אז מסתבר שפעם זה היה אמיתי. שבעלי כן. חיים כאלה יכלו אה, לעופף, אבל כל הפטרוזאורים היו גדולים כל כך? אז לא כולם, היו מינים קטנים, אה, היו אפילו מינים ממש קטנים. שוב, אנחנו לא מכירים אה, אולי פטרוזאורים בגודל של אה, פשושים או קוליברים, אבל אולי זה בגלל שהדברים האלה משתמרים אה, באופן אה, פחות טוב. אה, והנה עוד דבר שכן מותח את הדמיון שלנו, חלק מהביומכניקאים טענו שה-15, אולי 18 קילו של העופות הגדולים ביותר, זה המקסימום ש שציפור יכולה לעוף, או כשבא לחוליות יכול לעוף. והנה הפטרוזאורים האלה, עם מוטת כנפיים של 13 מטר ויותר, היו מאוד מאוד עדינים. פטרוזאור שהיה בגובה של ג'ירפה שקל פחות מג'ירפה. כמה? שוב, אין לנו אנלוגים מודרניים, קשה לנו לדעת, אבל זה בכל מקרה היה למעלה מ-100 קילוגרם. ג'ירפה שוקלת קרוב לטון, פלוס מינוס. גם אם פטרוזאור היה עשירית מזה, והגדולים ביותר היו כנראה קצת יותר מעשירית, זה עדיין בסדר גודל כבד יותר. של מטוסי נוסעים גדולים. כן. פשוט לא יאומן. מהציפורים הגדולות ביותר, והם עפו. שוב, אז <עבר> בעבר חשבו אולי הם רק דעו, אה, זה דעון קצת מורכב, כן? צריך אחר כך לתפוס שוב אוויר. אנחנו יודעים היום שהייתה להם אה, כנראה תעופה אקטיבית, כן? זאת אומרת, הם יטעו לנופף בה, בכנפיים אה, ולעוף. אגב, גם היו עופות גדולים מהעופות הגדולים ביותר שעפים היום, אה, אבל אף אחד לא, לא, לא הגיע קרוב כזה, לגודל של הטרוזורים. לא כולם היו מאוד גדולים.